בסדנת ה-DIY אנחנו הולכים לקחת מה שלאחדים נחשב זבל ולהפוך אותו לזהב. בפועל, נלמד איך לאחד ולהפריד אובייקטים אלה מאלה, וכיצד אנחנו יכולים לקבוע את נקודת האמצע של כל אובייקט. אנחנו מזכירים לכם שרק עם תרגול תוכלו להשתפר. אתם מוזמנים להוריד את הקבצים שלנו, או לחלופין להתאמן בקובץ חדש. הכי חשוב שתתרגלו. יש לנו כאן כמה אובייקטים. לכל אחד מהאובייקטים יש נקודות אמצע. להן אנחנו קוראים Origins. למלאכה. הפומפה הזאת אולי קצת עייפה, אבל נעשה ממנה תכשיט. בעיה העיקרית היא בנויה משני אובייקטים. בסיס ומקל. פומפה בייס ופומפה סטיק. נזיז את המקל למקום שלו, אבל הם עדיין נפרדים זה מזה. אנחנו יכולים לאחד שני אובייקטים מסוג מש יחד. נבחר אחד ואז את השני, נלך לתפריט Object ונבחר ב-Join. עכשיו הם יהיו אינפורמציה אחת שיושבת תחת האובייקט האחרון שבחרנו. יש לנו אובייקט אחד שמכיל בתוכו אינפורמציה שהיא למעשה גם המקל וגם הבסיס, אשר חולקים אוריג'ן אחד. רואים? נשאר לנו כאן רק אובייקט אחד בשם פומפה בייס. אליו איחדנו את האובייקט השני. רק בשביל ההבנה שלנו בואו נשנה את השם של האובייקט לפומפה, ואת האינפורמציה שבתוכו נשנה לסטיק and base. כי למעשה יש לנו כאן שתי צורות באותו הדאטה, פומפה לתפארת. האוריג'ן הוא האובייקט, הנקודה הכתומה הזאת, מה שאומר שהאובייקט הוא מרכז העולם של האינפורמציה שבתוכו. אובייקט, אינפורמציה. אם נרצה לערוך את האוריג'ן, נוכל ללכת ל-Option, Effect Only, Origins. נוכל עכשיו עם כלי ה-Move להזיז את האוריג'ן בחלל. כך שבפועל אנחנו מזיזים את האובייקט ללא האינפורמציה שבתוכו. כשסיימנו לערוך, נקבל את Effect Only Origin. כעת נוכל לחזור להזיז את האובייקט כמו שאנחנו מכירים. האוריג'ן הוא גם בסיס הסיבוב של האובייקט. דרך נוספת לקבוע את האוריג'ן היא להזיז את האינפורמציה ביחס לאובייקט במצב Edit Mode. ניכנס ל-Edit Mode, נבחר את הכל ונזיז את מה שבפנים. כעת אנחנו מזיזים את האינפורמציה ללא האובייקט עצמו. כשנצא ממצב עריכה חזרה ל-Object Mode, נוכל לראות את ההשפעה של הזזת האוריג'ן. מכך אפשר להבין שהאובייקט הוא האוריג'ן, וההפרש בינו לבין הדאטה הוא איך שאנחנו עורכים את המיקום של האוריג'ן. בואו ניגש לשעון. עברו עליו ימים טובים יותר, אבל הוא יתקתק בחזרה, אני מבטיח לכם. נתחיל בלהפריד את האינפורמציה לשני אובייקטים שונים. יהיה מאוד קשה לסובב את המחוג הזה ככה. ניכנס ל-Edit Mode, ואני רוצה לבחור את כל המחוג הזה. במקום לנסות לסמן הכל בצורה מאוד מתישה, אחרי שסימנו לפחות ורטקס אחד בצורה סגורה כמו המחוג, נוכל ללכת לתפריט ה-Select, Select Link, ולבחור Linked, והמחוג בחור. בשביל להפריד את הצורה הבחורה, ניגש לתפריט Mesh, Separate, Separate Selection. נחזור ל-Object Mode ונוכל לראות שהם אובייקטים נפרדים זה מזה. זה הזמן לתקן את השמות שלהם חזרה. Clock, Base ו-Clock, Our Hand. האוריג'ן של האובייקטים שהפרדנו נמצא במקום מוזר עכשיו, איפשהו באמצע. ובאותו המקום לשני האובייקטים. תפריט יעיל הוא תפריט ה-Set Origin. נבחר את הבסיס של השעון, נלך לתפריט Object, Set Origin, ונבחר להקפיץ את האוריג'ן למרכז הגיאומטריה. יפה, תוקנה הבעיה. בואו נמרכז את האוריג'ן גם למחוג, ככה שיוכל להסתובב סביב הציר של עצמו. הפעם לאחר שבחרנו אותו, הגיע לתפריט ה-Set Origin בלחיצה ימינית בעכבר. כאן נמצא ה-Set Origin. ונבחר שוב Origin to Geometry. שני ה-Origins נמצאים במרכז האינפורמציה. אבל לא תמיד מרכז הצורה הוא מה שאנחנו צריכים. במקרה הזה, אני רוצה להיות מדויק. אני רוצה שהאוריג'ן יישב בדיוק במרכז העיגול בבסיס המחוג. מזל שתפריט Set Origin יודע לשתף פעולה יפה עם ה-3D Cursor. אם אנחנו במצב עריכה, ואנחנו רוצים להקפיץ את האוריג'ן למיקום הממוצע בין מה שאנחנו בוחרים, בואו נבחר את הפייס הקדמי והפייס האחורי. זה לא משנה אם בחרנו Vertex, Edge או Face. בתפריט הסנאפ,
אני מזכיר, הקיצור הוא Shift S. אנחנו יכולים להגיד לקרסור לקפוץ למה שבחרו כרגע. נחזור למצב Object Mode, ובתפריט ה-Set Origin נבחר הפעם Origin to 3D Cursor. עכשיו ה-Origin נמצא בנקודה שרצינו. ותראו איך שהזמן רץ, נעבור לחפץ השלישי, הבלרינה. בחפץ הזה נשתמש בכל הכלים שלמדנו עד כה. אז יש לנו כאן חתיכה אחת, ואנחנו יודעים שהידית והבלרינה צריכים להסתובב, ולכן הם צריכים אוריג'ן משלהם. משמע, להיות אובייקטים נפרדים. אכנס ל-Edit Mode, אתפוס את הידית, ואפריד אותה. הפעם עם הקיצור במקלדת P, שנותן לנו את תפריט ה-Separate, ונבחר Separate Selection. גם את הבלרינה אני אסמן. ובמקום ללכת לתפריט Select Linked, אנחנו נשתמש בקיצור במקלדת L, לאחר שבחרנו לפחות Vertex או Edge או Face בתוך הבלרינה הזאת, ונשתמש בקיצור P, Separate Selection, וחזרה ל-Object Mode, ונראה שיש לנו 3 אובייקטים נפרדים. מה נשאר? שהאוריג'ן ישב במרכז הסיבוב שהיינו מצפים מתיבת נגינה. ניכנס לידית, ניכנס למצב עריכה, הגיוני שהוא יהיה איפשהו כאן, Shift S, Cursor to Selected, הקרסור קפץ לשם, אני אחזור ל-Object Mode, כפתור ימיני, Set Origin, Origin to 3D Cursor, והוא נמצא במקום. ומאוד, אם תלחצו על Play, Space במקלדת, תראו שזה כבר מסתובב. ובמקרה של הבלרינה, אני אקפיץ את האוריג'ן למרכז הגיאומטריה, ווואלה. נתנו לשלושת האובייקטים היפים האלה חיים חדשים. אז מה למדנו? למדנו על ההבדל בין אובייקט לאינפורמציה שבתוכו. על האוריג'ן שהוא למעשה האובייקט עצמו, ושניתן לערוך את היחסיות בין האוריג'ן לאינפורמציה שבתוכו. ובנוסף למדנו לאחד ולהפריד אובייקטים, ובכך להפריד או לחבר חלקים ספציפיים במש שלנו. לכל שאלה או חידוד אנחנו זמינים אליכם. נתראה בשיעור הבא.